בסרטון זה אני אסביר על מודל גורדון עם צמיחה קבועה. למודל גורדון גם יש שם של דיבידנד דיסקאונט מודל. מה אומר המודל? PS שווה לדיבידנד 1 לחלק ל-K מינוס G. דיבידנד 1 זה דיבידנד 0 כפול 1 פלוס G. G שיעור צמיחה, K שיעור הריבית להיוון, או אפשר להגדיר את זה כשיעור התשואה שבעלי מניות דורשים. מה זה אומר דיבידנד 1? זה אומר הדיבידנד שהחברה תחלק בעוד תקופה אחת. זה חשוב כי צריך להבדיל בין דיבידנד שניתן היום לדיבידנד שינתן בעוד שנה. אז דיבידנד 1 הכוונה לדיבידנד שינתן בעוד שנה, ואני אתן דוגמה כדי להמחיש זאת. בואו נסתכל. נתון לנו דיבידנד 1 שווה $5. נתון לנו ששיעור התשואה הנדרש לבעלי המניות הוא 14%, מה שנקרא שיעור ההיוון. שיעור הצמיחה השנתי של הדיבידנד הוא 3%. והשאלה שאנחנו שואלים, כמה שווה מחיר המניה היום? אז שוב, הדיבידנד בעוד שנה יהיה $5. שיעור התשואה לבעלי המניות 14%, שיעור הצמיחה 3%. בואו נראה איך אני משתמש בנוסחת מודל גורדון כדי למצוא את מחיר המניה. אז PS שווה לדיבידנד 1 מחולק ב-K מינוס J. אז מה שאנחנו רואים זה למעשה $5 לחלק ל-0.14 פחות 0.03. אז זה יוצא 5 לחלק ל-0.11. אם אני פותר את המשוואה הזו, אני מקבל מחיר המניה שווה 5 חלקי 0.11, זה שווה $45.45. זהו מחיר המניה שמגלם את כל הדיבידנדים הצפויים העתידיים שצומחים בשיעור צמיחה של 3% לשנה. אז שימו לב, זה מודל גורדון לקביעת מחיר המניה על סמך הפרמטרים שציינו. אם אנחנו נסתכל דוגמה נוספת, אני אתן דוגמה נוספת כדי לתמחר Stock Valuation using the Gordon model. אז יש לנו ככה, הדיבידנד האחרון שקיבלנו זה היה 1.74, שיעור תשואה נדרש 13%, שיעור צמיחה של הדיבידנד 6%, ואנחנו רוצים למצוא את מחיר המניה. אז שימו לב, הדיבידנד האחרון שחולק זה 1.74 כפול 1.06 נותן 1.844, זה הדיבידנד בעוד שנה. נחלק אותו ב-0.13 פחות 0.06, כלומר 1.844 לחלק ל-0.07, נקבל שמחיר המניה 26.3486, זה מחיר המניה כפי שמשתקף מהמודל.